אין פנקס חיסונים, אין כניסה לגן. מי שיזם את הצעת החוק הזאת הוא חבר הכנסת אורן חזן, הליכוד. שלום לך, חבר הכנסת חזן. שלום, מה שלומך? אני בסדר. מה שלומך? אנחנו מקווים שאתה בטוב, בריא, בלי מחלות שונות. לא, לא, ברוך השם, אני מחוסן, מה שנאמר עליו, שיש לי לעתים במערכת החיסונית האישית. זו בדיוק הסיבה למה היום אני מקדם את הצעת החוק הזו. אני מזכיר לכולם שאני אבא לטרי, ואני גם אבא שמעורב במשרה מלאה, וכשאני רואה מה שקורה היום בגן הילדים, את יודעת, כשיש חום, כל הילדים נדבקים, כשיש איזה וירוס, זה קופץ מאחד לאחד, ממש מטייל. ולכן אין שום סיבה שבעולם לסכן את הילדים שלנו בגן הילדים במחלות מיותרות ומסוכנות. אני בתור מי שגדל הרבה בבתי חולים בילדותי, ממש הוריי עברו איתי תקופה מאוד מאוד קשה. אני יודע שהם לא היו רוצים לסכן אף אחד אחר. ברוך השם, לא היה שום דבר מדבק, אבל תדמייני לך שחלילה היה לי משהו, שלא הייתי לוקח על עצמי ולא היו מחסנים אותי, יכולתי לגרום לבעיה גדולה, לא רק אצלנו, אצל כל הסביבה. ולכן, מתוך הדאגה הזאת, אני חושב שהדבר הכי נכון לעשות זה לחייב לחסן את הילדים. כמובן שאני באמת מכבד את חופש הבחירה, אבל אני לא רוצה לסכן את הילדים שלנו. מי שלא ירצה לחסן את הילדים שלו, שימצא לעצמו מסגרת. תשמע, חבר הכנסת חזן, אינטואיטיבית, אני ממש תומכת בדברים האלה. מצד שני, מדבר אצלנו מנכ"ל, המשנה למנכ"ל משרד הבריאות, הפרופסור איתמר גרוטו, אומר, אנחנו מכירים את ההמלצה הזאת כבר הרבה שנים, אנחנו לא רוצים לגעת בזה, אנחנו לא רוצים ליצור מצב של כפייה. אז יכול להיות שגורמים רפואיים לא כל כך מסכימים עם היוזמה הזאת שלך? לא, צריך לומר דבר פשוט. החקיקה היא לא באה רק להגיד, אני כופה עליכם לחסן את הילדים שלכם. בדיוק להפך, היא באה לפתור את מכלול הבעיות. א', ייתכן ובאמת צריך לעשות בדיקה מקיפה, להבין את ההשלכות ומה גורם לאותם הורים לא לרצות לחסן את ילדיהם. הדבר הנוסף זה באמת למצוא מסגרות מתאימות. יהיו גנים, לפי תפיסת העולם שלי, ילד שלא מחוסן לא יוכל להיכנס לאותם גנים. ויהיו גנים שכנראה יכלו לקבל או ירשו לעצמם לקבל ילדים לא מחוסנים, שיתמודדו אחד עם השני. הרי אין שום סיבה שבעולם שגן הילדים, שזה באמת משחק ילדים, אבל הבריאות שלהם ממש לא, בגן הילדים יסכנו את הילדים שלנו. כל אחד תהיה לו את חופש הבחירה, אבל כשאת שמה את מכלול השיקולים, חופש הבחירה של הורה אינדיבידואלי, למול בריאות הציבור, בריאות הציבור גוברת, ואני יכול לתת לך שורה של מקרים בהם בריאות הציבור גברה, אנחנו יודעים את זה, אנחנו מכירים את זה, ובמיוחד כשזה בא לידי ביטוי בילדים קטנים, לא אני זה שרוצה לקחת את הסיכון, בטח שלא את האחריות על הילדים של כולם. תגיד, אתה מאמין שיש לזה התכנות? כבר שוחחת עם חברי כנסת, גם בסיעה שלך, גם בסיעות אחרות, להבין אם הצעת החוק הזאת יכולה באמת להפוך לחוק? תראי, כשאנחנו מקדמים הצעת חוק, אחד הדברים כששואלים אותי על התכנות, אני מנסה להבין את הלך הרוח הציבורי. במקרה הזה יש הד ציבורי מטורף מכל הקשת הפוליטית, מכל רחבי הציבור בישראל, וכמובן גם מהאגף התקשורתי. ולכן אני מאמין שהצעת החוק הזאת תעבור. להגיד לך, אם היא תהיה חד משמעית, שתאמר, אין פנקס חיסונים, אין כניסה לגן הילדים, כבר היום לקבוע עובדה כזו, יהיה לי קשה. מה שכן אני יכול להגיד לך, אני לא מתכוון להרפות. אני אומר עוד פעם, שאני מסתכל על אורי הקטנה שלי בגן, אני לא רוצה שהורים שרוצים לגדל ולחנך ולדאוג לבריאות ילדיהם בדרך שלהם, יסכנו את הילדה שלי, כמו שלא הייתי רוצה שהילדה שלי חלילה וחס תסכן אחרים. אני מאמין שהצעת החוק הזאת תעבור. ודבר נוסף בהקשר לשאלה שלך, בסוף צריך להבין, הצעות חוק מקודמות כאשר טובת הציבור עומדת לנגד הציבור, אבל כאשר לקואליציה, ופה אנחנו נכנסים לפוליטיקה, יש משקל ורצון לקדם את הצעת החוק. הכוח שלי בקואליציה ידוע, הקשרים שלי מול שר הבריאות, הקשר ושיתוף הפעולה בינינו ידוע, אני בוחר להאמין שאני אצליח לקדם את הצעת החוק הזאת, ולהביא אותה גם לנקודה כזו שהיא תהיה מוסכמת גם על המתנגדים לה. חבר הכנסת אורן חזן, חבר הכנסת ואבאלה, כמו שאתה מגדיר את עצמך, תודה רבה לך ששוחחת איתי. נכון. תודה רבה, ובריאות לכולם. אמן.